שלושה ימים. נעשה הכל, הכל, עד שתחזרו הביתה בשלום. ועכשיו, בדקות אלה, בית המשפט העליון דן בעתירות של 240 אמהות בחזית. אחים, כן, תרימו לנו אמהות בחזית! בפברואר בשנה שעברה קמנו וצעדנו מלטרון לבית המשפט העליון, שנה שנראית כמו חיים שלמים. בשבת השחורה התייצבנו מיד, מי במילואים ומי בחזית, ותוך שעות הקמנו את מה שהפך לגוף הסיוע האזרחי המשמעותי ביותר. והיום אנחנו פה סוגרים מעגל מול בית המשפט העליון כדי לומר שזו לא עוד קריאה לצדק ושוויון, זה צורך קיומי!